שניים האויב שהוא חבר אני זה התחפושת ובפנים אדם אחר צועק אל הירח הוא בוכה ומקלה ומסתובב כמו כלב צוצות של הבנה שוב חוטפים כמו סרט נע כמו רוח זרה הם מקלפים עוד חלקים מהקליפה זה כמו לרגום שמחבק שלום לכולם, גולשי אקס פקטור ישראל. אם אתם רוצים לצפות בעוד קטעי וידאו, לחצו כאן, ממש כאן.